טוב, אז במיוחד לחזרה ללימודים, אנחנו החלטנו להכין לכם פודפיד מיוחד. כן, הפעם אנחנו נרכיב בעצמנו את הפודפיד שלנו, ולכבוד החזרה ללימודים, כמו שליאן אמרה, אנחנו נכין ארוחות 10. שיהיו ממש טעימות ומיוחדות. ובריאות. כמובן, הכי חשוב. אז יש לנו פה פתקים, אנחנו ניקח כל פעם פתק, וככה נגריל את הארוחת 10 שלנו. נרכיב אותם. המצרך הראשון שלנו הוא קוטג'. קוטג', אני אוהבת קוטג'. אני אקח לפתק השני, אני לא אעשה את זה דרמטי, מלפפון. יצא לי גבינה צהובה. גבינה צהובה, אתה ממש מגוון. טוב, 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 טוב. עגבניה, עכשיו אנחנו נתחיל להכין את זה. כן, מה יש לנו פה? זה מלך, מלך. מה יש לנו פה? זה... מה יש לנו פה? זה... מה יש לנו פה? זה לחם פוסמין. מה יש לנו פה? בואו מההתחלה. אוקיי. טוב, אז במיוחד לחזרה ללימודים, אנחנו החלטנו להכין לכם פודפיד מיוחד. אז מה יש בעצם פה? עגבנייה, מלפפון, גבינה צהובה, קוטג' ו... לחם קוסמין. שמה מיוחד בו? שהוא עם פחות סוכר ויש בו יותר חלבון. טוב, אז נכין. כן, אני רוצה לחתוך את זה. כן, אחרי את הרשות לחתוך, אני אשים בינתיים קוטג'. כן. רגע, עם הקליפה של הגבינה זה הרבה יותר טעים, לא? הנחנה. אני מניח נע. הופה. הופה, זה כמו שמיכה. רגע, רגע, אני רוצה לעשות משהו שתמיד חלמתי לעשות. טוב, אז הנה, זה התוצר הסופי שלנו. האמת שזה נראה ממש, זה נראה כזה, כאילו, תאריך כזה שדמוקסים בו כזה משהו טוב. כן, זה אחד מוכן. ונעבור לתאריך הבא. אנחנו נתעלה ממשה, והפעם אני אקח פתק ראשונה, כי אתה לקחת פעם שעברה ראשון, ועכשיו אני רוצה לקחת ראשונה, כי ככה בא לי, ככה אני החלטתי, לא, ממש, לא, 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 אני לקחתי. משה, אני אתן את הטיפים, המרכיב הראשון הוא טונה. אין, איך שאני נותנת, אני נותנת פתיחה טובה, מעולה לכריך שלנו. אתה בקע אז עם קוטג'. אני מרגיש אותו. אני אומר, זה מלפפון. מה כתוב? חינה. מה אמרת? מלפפון. מלפפון. אני בכל זאת, יש בי טיפה. בסדר. זה בדילי פשוט. זה בדילי. טוב, אז מה יש לנו כאן, משה? אוקיי, אני פעם בחרתי בלחם מלא. זה את האמת שזה על... שזה כמו מלא לחם, רק לחם מלא. משתלטתי על הטונה. טונה זה ביוון. קאט. אגב, לא חייב רק מלפפון, אפשר לעשות את הסנדוויץ' הזה. אני אתם עגבנייה, אפילו גמבה יכולה. נכון, כל ירק, כל מה שאתם אוהבים. תוצאה סופית? תוצאה סופית, סנדוויץ' שנראה טעים, הייתי נותן בו עכשיו ביס אם לנה זה מסכימה לי. לא. אנחנו בקריך הבא. קריך מספר 3. ופתק הראשון, הוא, היא, הם, הזוכה שלנו, הוא נתערק כבר כאן במתח. הדבר, האולטימטיבי, לארוחת הבוקר. חביתה. ובחרנו באינגבר פיטה, אז מלחם מקמח מלא. נכון מאוד. הופה, הופה. גבינה יש. ונח. ניס אותה. מזהירות רבה, ככה. עגבנייה, את נורא נורא מסודרת, אני אוהבת את נורא מסודרת. טוב, אז אני אשים את העגבנייה לפחות. אני הכנתי את הסנדוויץ'. אני הכנתי! תחזק את הפיתה. בואו נכריז על תיקו. הנה המצרכים שלנו, אני רק אומרת שאת זה אני הבוקר, אני אכלתי ולא ידעתי שאני אוכל גם עכשיו את הדבר הזה, אני מתה על זה, זה אחד הדברים הכי טעימים שיש. אנחנו נביא את הקורנפלקס לפה. גוזים, אבל לא יותר מדי. גוזים. אגב, הפרי אפשר לאכול בצד, אבל אפשר גם כאילו לגוון. אני אוהבת לחתוך אותו ולשים בפנים. תלוי כל אחד מה שהוא אוהב, כל אחד והבחירות שלו. וזהו, זה יש לכם ארוחה בריאה, טעימה ואפילו מתקתקה. ועכשיו נעבור לכריך שהוא יהיה באמת כריך. חומוס! לא פה, לא הפכת. עשיתי לכם ספוילר, וזהו גמבה! חשבון חמוץ! והפתק הבא והאחרון שלנו הוא... ליבלם. פסטרמה! ויש לנו כריך! כל הכבוד, כל הכבוד. אבל אם אתם לא רוצים בשר, ואם יש לכם חשק למשהו אחר, כמובן שאפשר להוסיף גם... טופו לטבעונים, או כל דבר אחר שכאילו. למרות שגם אם אתם לא טבעונים צמחונים, תדעו לכם שטופו זה דבר מאוד בריא, ולא טעים. יש בזה גם חלבון? כן, זה אפשר, מלבון חלבון. אז לפני שנתחלק בכריכים, נראה לי ששנינו בונים על ה... על הדבר הזה שהכנו כאן הטעים. את זה אני הכנתי. טוב, זה אני מסכים להודות שאת הכנת. אני אתן כל אחד כזה לביס כזה. עשר מתוך עשר. בריא לי.
זה מרגיש לי כמו לחם רגיל. זה קוסמים, ממש טעים. זה, נתי, כל היום. אני נהנה. הסתיימה הסעודה שלנו, ארוחת הבוקר, ארוחת העשר שלנו, והאמת שהיה לנו ממש כיף וממש טעים. בין היתר הכנו את זה בעצמנו, נתן לנו עוד איזה כזה רובד מעניין, ממש כיף. אם ניצא פה לעשות את זה בבית, את המשחק הזה, אם יש לכם זמן. אפילו תעשו כזה אתגר עם אחים שלכם, למשל יש אחים, ורואים ההורים שלכם. כן, זה ממש נחמד. אני יודעת שלפעמים קמים בבוקר ואין כוח לאחים, אבל זה ממש משתלם. אחר כך תחשבו שאתם מגיעים לבית ספר ויש לכם ארוחה עסיסית וטעימה. שאתם הכנתם. טוב, אז אני נראה לי הולך מפה לפתוח עסק של ארוחות בוקר, של עשר, אז... ואני אעצב אותם, אני אעצב אותם. לך, לך. אני אשאר פה ואוכל. אם אתה יכול להביא לי לאכול, אני אשמח. אני אשמח שתביא לי לאכול, בבקשה. תודה. אוי, סכין. ביי.